כן, זה הבר שלנו, תראו איזה יופי. דיבת קונספטיה מתחילה עוד מעט. אפילו משקוף של דלת, חג השוטים. 30 במרץ 2012, שני בא מפינת אירוח היפה שלנו. דיבת קונספציה, תקרה כאן היום. הולך להיות דם אש, תמרות חשמל, עונג, קוגנטיבי, מסיבי, אינטנסיבי, מה שהולך להיות פה היום. הנה אדון דורון, שכבר משתעשע פה עם הפואיזי. הנה השולחן תה, השולחן תה שהולך להיות היום. לעבור עליו כל מיני דברים משונים. הנה השלט של כפיר אחי, תראו איזה יופי. הנה יצירת האומנות של כפיר. זאת הרחבה, שלום אדון פליקס. תראו, הצגה. אדון דורון, מה יש לך להגיד לאח הגדול? לאח השוטה. לאח השוטה. לאח השוטה. לאח השוטה, אני רוצה להגיד כזה דבר. שפלנץ, תינופת של בן אדם. גועל נפש. גועל נפש. גועל נפש. שפלכת. מה יש לך להגיד כתגובה להחמות הקשות האלה? לאח השוטה. קיק ובאס. קיק דה באס. אח. כן. הנה יש פה אחד על פרן, אחד על פרן. נכון. מה יש לך להגיד לאח השוטה? אוקיי. יהיה תכף טירוף, אחי. הולך להיות פה טירוף על. מי זה? לאח שוטה. הולך להיות טירוף על. לאח השוטה. טירוף על. יש לי משהו להגיד. כן. אני מצטער בשביל מי שהולך לראות את זה, שיהיה איזה שתי דקות של זוני שכל, לפני שהסרטון הרשמי, לפני שהדבר המעניין של המסיבה הולך להתחיל. זה גולדברג השם. זה גולדברג השם. יש פה קצת באמת בלגן, לא חשתי לב, קצת יותר רב קולים בכיוון. מה הבעיה? זה בעיה. למה? אנשים יתחילו להתחלם. למה? הם דיברנו איתם. זה פה פינת הסרט האישי, אנשים באים, יושבים פה ורואים סרט, כל אחד אוכל סרט אישי. זאת פינת הסרט האישי, כמו שאתם רואים, זאת הרחבה שלנו, שעוד כמה שעות הולך להיות פה כל כך הרבה בלגן. הולך להיות מה זה כיף, הולך להיות קונספציה במיטבה. דם אש, תמרות חשמל, עונג קוגנטיבי, מסיבי, אינטנסיבי. בום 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 בום. Oh,
הרגשתי, לא יודע מה יצחק.